הפעם בסקירה אנחנו הולכים לדבר על ה-LG Wing שנמצא כאן ביד שלי. ניתן את הדעה שלנו על המכשיר הדי ייחודי הזה. מאוד מעניין, מכשיר מאוד מאוד מעניין, וכן. אז שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו מזכירים לכם, תקבו אחרינו ברשתות החברתיות, כבר יודעים איפה, אנחנו מאוד נשמח, יועיל לכם, יועיל לנו. LG Wing, בואו נתחיל. כאמור ה-LG Wing שהחלו לשווק אונלייט, החל לשווק בארץ, ואני חושב שדבר ראשון נעבור שנייה מבחינת נתונים, מבחינת מאפיינים. דניאל, תן לנו טיפה את הקרביים, מה יש בפנים? אז ככה, הוא עובד עם המעבד, קודם כל נתחיל במעבד, הוא מעבד ביניים, סנדרגון 765 של קואלקום. יש לנו פה 8 ג'יגה זיכרון, יש 128 ג'יגה אחסון, יש לו גם צליל התראה, חשוב לציין את זה. יש גם דגם עם 256 ג'יגה אחסון, אני לא בטוח אם הוא נמכר בארץ, אני לא... לא, לפי מה שאנחנו יודעים, רונלד מביא רק אחר את הדגם של ה-128, ולמעשה מה שאתה אומר, נתוני ביניים, זה לא מעבד פרימיום. נתוני ביניים, אנחנו, הרי זה שייך לפרויקט של LG, שנקרא Explorer, ואחד הדברים שהם אומרים שם, אנחנו לא בהכרח הולכים על ספקס, לא בהכרח, אנחנו צריכים את המפרט הכי הכי חזק, אנחנו יותר מתעניינים, ולהביא משהו מיוחד, משהו תמורה טובה לכסף, ולחדש, הם מחדשים. מסך, יש לנו מסך 6.8 אינץ' POLED, ועוד מסך, וזה כל העניין של הווינג, המסך הקטן, 3.9 אינץ'. יחסיות מרובעת. כן, שאנחנו עוד נדבר עליו לא מעט היום. מצלמות, יש לך 64 מגה מצלמה ראשית, יש לך עוד שני מצלמות, שניהם מצלמות אולטרה, גם עליהם אנחנו נגיע. וייד, כן, אולטרה רחבות, סליחה, נכון. אחת 13 מגה פיקסל, אחת 12 מגה פיקסל. מה שכחתי? מצלמת סלפי קדמית, 32 מגה. שהיא ממונעת וקופצת, כפי שאתם רואים. קופצת, כן, כדי לא להפריע למסך המלא. מאוד יפה, אני חייב להגיד, שיש בקדמת המסך. מבחינת הכפתורים, אני יכול להגיד, זה למעשה כמו סמארטפון רגיל, שעליו ילבישו עוד את המסך הדק. זה אומר שבצידו הימני יש לנו את לחצני עוצמת השמע, כפתור ההפעלה, חיישן המפיית האצבע הוא מתחת למסך. הוא עובד גם שאנחנו מסובבים את המסך, כי הוא נמצא ב... במסך הסיבובי. חלקו התחתון יש לנו את הגריל מיקרופון שקע USB, שזה טיפה יותר נמוך בגלל האובי של המסך המשני, ובצידו השמאלי יש לנו את מגירת הסים ומקום לכרטיס זיכרון. חלקו העליון המצלמה קופצת, מיקרופון נוסף, זאת אומרת אין פה איזה משהו מיוחד מבחינת הכפתורים, והכי חשוב הוא 5G. נכון, 5G. תומך דור 5, אמרתי סנטרגון 765, זה אותו מעבד שאנחנו ראינו כבר, יש כמה מכשירים כבר שיש אותם, הנורד של הוואן פלוס למשל, אנחנו יודעים, למרות שהוא ביניים, הוא ברף הגבוה של הביניים, ביצועים טובים, שוב, נגיע לביצועים עוד רגע, אז בגדול. אז יודע מה, הגעת לביצועים, בואו נתקדם הלאה. מעבד, עוד פעם, LG בחר את מעבד הביניים, ולדעתי מהניסיון שלי, לא רע, אבל. לא רע, אבל. אני יכול לשחק בינתיים, אתה יכול, אז זהו. זה לא מוציא אותך מריכוז. אבל אתה בדיוק עכשיו מגיע לנקודה הכי חשובה, שפותחים וסוגרים את המסך, רואים שהוא מתאמץ, רואים שקצת קשה לו, זה לא קורה. אני ציפיתי שאני אגיד בום, נפתחים לשני המסכים, אבל זה לא עובד ככה. הוא קצת איטי, הוא קצת... יש לו דיליי מסוים, אבל... יש לו דיליי, זה לא אסון. אני לא רוצה להאשים אותו, בכל זאת, יש פה איזה תהליך מסוים, הוא צריך להבין את האוריינטציה, שתבינו מבחינת האוריינטציה. אתם יכולים לעבוד איתו ככה, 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 זאת אומרת הוא יודע את כל הכיוונים והוא הופך את הכל עם איזה השעיה קטנה כי קשה לו כנראה, אבל בסופו של דבר הוא מגיע נכון, זאת אומרת לא קרה לי עוד מצב שהפכתי אותו ו... אתה יודע, אתה מכיר את זה שעוזרים להם הסיבוב? כן, כן. לא, כן. לא קרה לי, הוא עבד, אבל אתה רואה את ה... יש איזה השעיה מסוימת, אני לא בטוח שזה בגלל המעבד, אגב. יכול להיות זה החיישן עד שהוא לוקח, עד שהוא
יכול להיות, אבל... יכול להיות, אבל מרגישים... צריך סבלנו טיפה, בסדר, אוקיי. אם נדבר על ביצועים, זה חלק מהביצועים, אנחנו לא יודעים להמשך את זה בוודאות, אבל יש פה משהו. אבל ביום-יום, הסבר שמשתמש, עובד, תקוע, נתקל, איתי? תראה, שנינו הסתובבנו עם המכשיר כמה ימים. אני חשתי שהוא עובד לי סבבה, הוא לא מהיר בטירוף, הוא לא ברמה של המכשירים הממש מובילים בשוק. אבל עבד לי יפה, לא היה חסר לי כלום, לא היה רע לי איתו, אני אישית נהניתי מהביצועים, איך אתה חווית אותו? עוד פעם, סך הכל הוא עבד. סך הכל הוא עבד, וביום יום שמשתמשים, בסדר גמור, מרגישים שזה מעבד ביניים, אבל לא שזה רע. זה לא שזה רע, אני מזכיר לך את ה... בסופו של דבר נגיע לפיצ'ר העיקרי, שזה המסך הסיבובי, אז LG בחרו לשים פה לא את הנתוני קצה, את הפרימיום. לדוגמה, ב-LG נגלל שהם הולכים לעשות, שם כן יהיה נתוני פרימיום, בדיוק פרסמנו על זה באתר, אבל זה מתבטא גם במחיר, אנחנו נגיע גם לנושא של המחיר, כי יש פה... בדיוק. אני לא אגיד מחיר פנטסטי, אבל יש פה עניין שיש פה טכנולוגיה מאוד מאוד חדשה, אני סביר להניח שלג'י השקיעו פה כמויות מאוד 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 גדולות של כסף, וההחלטה להוריד כנראה במפרט קצת, זה כדי לאפשר מחיר נגיש, נגיע למחיר, והוא נגיש. מה לגבי צילום? גם סלפי, גם ראשי. אני מאוד נהנית עם המצלמות, אני חייב להגיד, כן. מאוד נהנית עם המצלמות, צילמתי לא מעט. LG תמיד, אל תיעלבו LG, אבל הם תמיד, הם כאילו לא עד הסוף, כאילו חסר להם איזה קפיצה, גם פה? אז שוב, כן, זה לא, אני לא אשווה את זה לטלפונים המובילים, אני לא אשווה את זה לאייפונים החדשים, אז אנחנו מזכירים עוד פעם ביניים. לנאות 20, אבל לא, הוא מעל הרמה של ביניים, הוא מעל הרמה של ביניים בוודאות, זו מצלמה שאם מסתכל על מה שאני צריך במצלמה, הוא מעל או מעבר למה שאני צריך, גם בסלפי, גם באחורים, אין לי תלונות. ואם אנחנו נגיע למצלמות, אז אולי נדבר קצת על גימבלים? מה אתה אומר? כן, גימבל. אני דרך אגב כל הזמן, תסלחו לי, גימבל. גם אני. אז תסלחו לנו, גימבל, אתם מבינים את העיקרון. אחד הדברים הכי מיוחדים זה הנושא של המסך והשימושיות בו, שאני חושב שההיילייט, הלהיט שלו, זה הנושא של המצלמה. תכף נדבר גם על שימושים אחרים שניתן לעשות איתו, אבל השימוש העיקרי שלו זה הנושא של המצלמה. בגדול, ברגע שאתם פותחים אותו למצב סיבובי, מביאים למצב של מצלמה, בתחתית שלו, מדליק אותו, בתחתית שלו, יש לנו את כל החיישנים שמראים, ואיתם למעשה אתם יכולים להזיז את התמונה, לעשות לו שיפט. בעצם מי שמכיר את הדבר הזה שנקרא גימבל, הצלחתי, זה בעצם מתקן שבה אנחנו מתקינים, מניחים את הטלפון והוא מאפשר לנו, מבלי שהתמונה תרעד, מבלי שהוא ירידות והפעות בתמונה, הוא בעצם מאפשר לנו לזוז ימין השמאלה לעקוב אחרי אובייקטים. LG בנו בעצם את זה לתוך התוכנה, לתוך המכשיר, ובגלל הצורה שבה מחזיקים את המכשיר זה מאוד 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 נוח. מה שזה עושה למעשה, הוא משתמש בשתי המצלמות התחתונות, שזה המצלמות שהזכרנו, זה מצלמות רחבות. אם אני זוכר נכון, אחת 117 זווית והשנייה 120 וקצת. לא קריטי. כן. זה שתי מצלמות רחבות ולמעשה שום דבר לא זז פה. הרבה פעמים שמשתמשים בגימבל, אז מה שזז, יש מנוע שממש מזיז את המצלמה. במקרה הזה פה המצלמה לא זזה, היא עושה שיפט, היא עושה זזה בתוך התמונה כי היא מספיק רחבה וניתן לשחק איתה. על הנייר, זה נשמע נפלא ובפועל זה גם עובד. זה עובד יפה, אני הייתי מבסוט, אבל... ואני לא צלם וידאו גדול. נכון, זה עובד נפלא, הרעיון פה אדיר. כן. השתמשת בזה פעם? כדי לבדוק אותו. אבל לא הכי תיוק, השאלה... אבל... השאלה, אוקיי, מי צריך את זה? מי שמשתמש בגימבלים. אני יכול לראות את זה היום, אנחנו חיים בעידן שבו אנשים חיים עם וידאו ווידאו, והמון ילדים, המון נוער, פותחים ערוצי יוטיוב ומצלמים סרטונים. אני יכול לראות את הדבר הזה מגיע לאנשים האלה, ומה, הם לא צריכים להסתובב עם הידית המעצבנת הזאת, אבל שום דבר, יש המכשיר שעושה את, לא ברמה של הגימבלים העיקרים, אבל עושה את העבודה, ויכול להיות נהדר לאנשים כאלה, גם יש לך את האופציה ששני המצלמות, גם הקדמית מצלמים כן, נכון. באותו זמן. יש פה את הפיצ'ר הנחמד, שגם קדמית, גם אחורית מצלמים בו זמנית, ראינו את זה לראשונה בנוקיות החדשות, נכון. וזה עוד אחד מהפיצ'רים שאתה אומר, למה אני צריך אותם? אבל בסדר. אבל שוב, אני מסתכל על זה, אני חושב ש... ואני חושב שגם LG גם אמרו את זה דרך אגב בהשקה. המכשיר הזה נבנה על פי צרכים שהם ממש בדקו מול לקוחות מה אתם מחפשים בטלפון שלכם.
ואני רואה היום בדור הזה שכל היום מצלם וכל היום זה, אני יכול לראות הרבה מאוד אנשים, במיוחד יוטיוברים וכאלה, שיקחו את הדבר הזה, יגידו וואו, וייהנו מכל רגע. אז זה לא בשבילי, אני לא אשתמש בזה. אנחנו לא הקהל, אבל אתה אומר שיש קהל שיש. אבל יש קהל, אין לי ספק, ואם LG ידעו לכוון הקהל הזה, יש להם פה להיט. בוא נדבר על שאר השימושיות, כי הדבר הזה שימושי לא רק בצילום, שימושי בהמון אפליקציות. זאת אומרת, ניתן לדוגמה את יוטיוב, אתם יכולים לפתוח, לשים בחלק העליון את היוטיוב, ולמטה מופיעים לכם הבקרים של היוטיוב, או אתם יכולים לפתוח את הוואטסאפ ובינתיים להקליט ולהתכתב. אפליקציות אחרות אתם יכולים... רגע, אני אצא אותך על היוטיוב, אני כן. אגיד לך. אני אוהד קבוצת כדורגל שכרגע די כושלת, ותמיד אחרי המשחק. יפה שאתה מודע לזה. כרגע, לא, אתמול ניצחנו, האמת, אחרי הרבה זמן. אבל... אני כבר שומע את הצופים שלנו שיגיד מי. אני אוהד ארסנל, אוקיי? תודה רבה. לא לצחוק עליי בתגובות. אז אני תמיד אחרי משחק, יש איזשהו יוטיובר שאני נכנס אליי, ותמיד יש דיון של אחרי המשחק, ואנשים כותבים הודעות. עכשיו, עד היום, בכל מכשיר שהיה לי, אז כדי לראות את ההודעות, תוך כדי שאני צופה בסרטון, אז הכל רצתי על המסך. נכון, קשה לי להשתלט על זה. במכשיר הזה, וזה הדבר שהכי עפתי עליו, אני פותח את המסך, על המסך. למעלה, יוטיוב ולמטה היה. ההערות, איך נהניתי מזה, אני חייב להגיד לך בשבילי, היה שווה הכל. אני אתן לך עוד שימושיות שאני יותר אהבתי, כי אני פחות צופה ביוטיוב פה. ניווט באוטו, שזה אדיר. הרי אתם יכולים לשים אותו ואתם יכולים לנווט שהניווט למעלה, ולמטה אתם יכולים לשים את הספוטיפיי שנגן בינתיים, או אפילו יוטיוב שנגן, או מה שזה לא יהיה, הודעות, אבל אני מזכיר לכם, לא תוך כדי נהיגה, אבל זה לא רק ככה, כי ככה לי זה נורא הפריע, כי שזה עמד מול ברכב, זה את כל הסדיר יחוס, זה נכון. גדול. אז אני הייתי רעיון יותר טוב, אני לוקח אותו ואני מעמיד אותו ככה. ופה יש לי את ה-Waze, ופה את שאר הדברים. וזה תופס פה, ואתה שואל כמו סמארטפון רגיל. נכון. פנטסטי. בקטע הזה, יש עוד, אתם חייבים למקם את הכל לפני שאתם מתחילים לנסוע, כי זה מאוד קשה לכל הדבר הזה. כמו של דוגמה, אפשר לפתוח אותו ביום אחד. אני לא הצלחתי, יש לי יד... יש לי יד... כן, אבל מרחתי פה את כל ה... לא, זה לא. זה נחמד לה... כמו פעם עם הסטארטק של מוטורולה, כאילו. אה, לא, אבל זה לא... הקיצור מבחינת השימושיות, אז לדוגמה בווייז, אני חוזר רגע, אני מטפס, טוב, יוטיוב, טוב, יש הרבה מקומות עדיין שהוא לא טוב. אני אסביר לך מה. לא כל האפליקציות שהיום קיימות בשוק עוד לא הוציאו גרסאות שתואמות ויודעות לתמוך במסך. לדוגמה, הייתי באחת האפליקציות, והתחשק לי להקליט בצורה שונה, זאת אומרת, רציתי לעבוד איתו ככה. זאת אומרת, כאן תהיה, החלק התחתון יהיה המקלט שלי, ולמעלה יהיה זה. האפליקציה לא יודע להסתובב, האפליקציה למטה נתקעה לי ככה, כאילו, אז זה לא בדיוק עבד, כי כנראה LG עוד לא... אבל בדיוק ככה, כמו שעשית עכשיו? בדיוק ככה, אבל זה עניין של LG, ובואו נפנה ל-LG, LG יקרים, תתרגם לקוריאנית. LG יקרים, תעבדו עם עוד, אפליקציות שישנו את זה, וזאת הייתה אפליקציה מאוד פופולרית, אני לא אגיד אותה און קאמרה, אבל אני אספר לך איזו, אז לא, אז זה עניין של זמן גם... פה יש שאלה, אני במסיבת עיתונאים, אני שאלתי שאלה, האם הווינג זה משהו חד פעמי, או שיהיה ווינג 2, ווינג 3, ווינג 4? עכשיו, הסיבה ששאלתי את השאלה הזאת היא פשוטה. כי אם לא יהיה ווינג 2 ולא יהיה ווינג 3, אף אחד לא ישקיע, אף אחד לא יפתח. אז זו שאלה שבאמת כדאי לעקוב אחרי השמועות שיתחילו לצאת. הייתה תשובה? אם יש או אין, לא, הם לא ידעו לענות לי על זה. או שהם ידעו ולא רצו לענות לי, אבל לא ענו לי. עוד דבר, קצת הפריע לי, תמיד לשחק עם זה. שיערתי לעצמי. אני מקליד במה שנקרא הקלדה בהחלקה, או סוויפט קי. זאת אומרת שאני כותב מילים על ידי זה שאני מחליק. זה אומר שאתה לא משתמש במקלדת המקורית. אני השתמשתי רק במקורית, לא הזכרתי. אז זה כן קיים במקלדת המקורית. אבל אז עליתי על משהו הזוי לחלוטין שאני לא מצליח להסביר. זה עובד הרי על פי... הוא חוזה כאילו מה אתה הולך לכתוב, נכון? כן. אז בעברית הוא לא. הוא פשוט טועה לחלוטין. במקלדת של LG. במקלדת של LG. אוקיי, אז אפשר להתקין מקלדת אחרת. בוא. אז הקלדתי את הג'יבור. הבעיה שהמכשיר לא תמיד יודע לזהות שהמקלדת צריכה להיות למטה. ומצאתי איזושהי קומבינה שאפילו ממש מבין איך הגעתי אליה, שבסוף היא עובדת למטה. אבל זה עוד לא עובד חלק, גם שם צריך להוסיף תמיכה, אין עדיין תמיכה. אז בוא נסכם, וזה מתחבר בדיוק למה שאמרת עכשיו עם המקלדת. הוא מכשיר חדש. הקונספט כבר, דרך אגב, LG הציגה פעם באיירון מן 1 זה היה, מוזמנים ללכת לראות שם. הטלפון של פעם. של פעם, כן.
כל האפליקציות עדיין הרבה מהם לא שם, זה נכון שעשו אותם ספציפית עם המאוד פופולריות, אבל האפליקציות עדיין לא שם, אז יש פה ושם גליצ'ים והחלקות וטעויות, אבל אני מאמין שיפתחו את זה, מאוד תלוי אם יש, כמו שאמרת, דור המשך. נכון. מבחינת ביצועים, סך הכל תסכים איתי? בסדר גמור, מכשיר מספיק טוב ל-99% מהמשתמשים. מבחינת סוללה רגע לא הזכרנו? סוללה הפתיע אותי לטובה, הייתי בטוח ששני המסכים בכל שיגזול, אבל לא הרגשתי, יש פה 4,000, זה לא הכי גדול שיש היום, היום יש הרבה מאוד מכשירים סוללות גדולות יותר, אבל וואלה, החזיק לי יום שלם לי בעיה. עם שני המסכים. ואני אציין עוד דבר אחד קטן, אם אתה מזכיר את זה, בגלל שהוא סגור, הוא מרגיש כמו סמארטפון רגיל, הרבה פעמים שכחתי שיש לי עוד מסך. אני משער שעם הזמן אני משתמש הרבה יותר במסך השני, ויכול להיות שזה ישפיע על חיי הסוללה. אבל לא הרגשת בו מבחינת הכובד, כי המשקל שלו הוא משקל גבוה. היחיד שמתקרב אליו זה הפולד של סמסונג, שהוא כבד, אבל... הפולד יותר כבד. בדיוק, בקצת, אבל הוא כן. קרובי. אבל בוא ניקח את הסמארטפונים הכי כבדים שיש היום בשוק, הם באזור ה-220 גרם בערך. נכון. הוא יושב על אזור ה-260. וזה מורגש, הוא עבה יותר. כל הטלפונים היום הזה הם באזור ה-8 מילימטרים, ומטה מבחינת רובי, כאן הוא עבה יותר. הוא כמעט 11 מילימטר. כשהרמתי אותו פעם ראשונה, היה לי קשה, אפילו ביום הראשון, אני חייב להגיד לקראת סוף היום הראשון, אמרתי לעצמי, אני לא מסוגל להסתובב עם זה יותר מדי, אבל וואלה, אחרי יומיים שלושה, כבר לא הרגשתי את זה, אבל, ויש פה אפל גדול, כשסיימתי איתו, ואתה גנבת לי אותו, כן. עברתי למכשיר של וואן פלוס, הנורד, ה-N10, וההבדל... שהסקירה עולה מאוד בקרוב, נכון, אבל וואו איזה הבדל. אבל שוב, שאתה איתו, אתה פחות מרגיש, שאתה מחליף עם מישהו, עובר למשהו אחר, פתאום אתה מרגיש, וואי, בדיוק. ואני חושב ששאלת הסיכום, פרקטי, לא פרקטי, תמליץ, לא תמליץ עליו, אתה תענה, אני. או שאתה רוצה שאני אתחיל. כל אחד יודע את דעתו, תגיד אתה מה אתה חושב. אני מאוד אוהב את הדברים האלה. סוף סוף משהו חדש שרואים, מרענן ולא עוד סמארטפון מלבני, יותר פיקסל, פחות פיקסל וכו'. אני אוהב את הדברים האלה. המשקל מתרגלים אליו נכון, אבל זה בא לטובת משהו. מחיר, רונלייט, יחד עם LG ישראל, עשו פה מחיר שלטעמי... שיחקו אותה חבל. באמת שיחקו אותה, כי המחיר זול, אם לא הכי זול בעולם, אם תרדו ללט לדעתי. 3,200 שקל. כן, לא, אני חושב אם להגיד כן, אני ממליץ, לא, אני לא ממליץ, כן, למשוגעים לדבר, זה ברור שזה מכשיר נישה, אבל אני מאוד אהבתי, ונותן ערך מוסף, ובינינו, הוא לא יקר. יחסית, אל תהרגו אותי. יחסית למה שמקבלים, בוא נקרא לו, הגימיק והיתרונות, ואם יודעים לנצל אותו, הוא לא יקר, בוא. כן, אני חייב להגיד, כמו שאתה יודע, אני לא אחד שאוהב מכשירים יקרים, אני... מהחסידי המיד ריינג' למיניהם. יוצר קטגוריית הפרימיום ביניים, בוא. מאוד, נראות שיש ויכוח על זה, אבל בסדר. נכון. זה לא יאמר ויכוח, כן. אם הייתי צריך להוציא, הוא אומר לי, אתה חייב לקנות טלפון בסביבות ה-3,000 שקל, זה המקשב. אתה תמיד לאחרים, לא לך, לך, אנחנו משוגעים, זה לא פייר. אוקיי, למי שיוצר הרבה תוכן וידאו, בלי לחשוב פעמיים, אם זה התקציב שלכם, לכו על זה, אתם כל כך תהנו מהגימבל. ולא רק מהגימבל, עצם להחזיק את הטלפון בצורה כזאת שאתה מצלם, אתם לא מבינים כמה זה נוח, מאוד מאוד ממליץ. למי שאוהב גימיקים, כמו שאתה אמרת, מאוד מאוד ממליץ. לסתם בן אדם שרוצה טלפון נחמד ב-3,000 שקל, לא בטוח. כן. אבל אם רונלייט ואלג'י ידעו להגיע לקהל הנכון, יש להם פה להיט ענק בפוטנציה לדעתי. אוקיי, מעניין. אפשר להתווכח עם דעתי. כן, אני לא אוהב צודק. לדעתי הוא נישתי? הוא מאוד נישתי. אני לא יודע כמה קהל, כאילו... אבל אני משאר עצמי גם שרון לא יקדו את זה מההתחלה, אבל בסדר. אני בעד. זה מביא חדשנות, זה מביא קדמה, זה מביא דברים מרעניינים, וטיפה מוציא לנו את החצי שימום מהמכשירים ה... לא, לגמרי, זה פשוט כיף. אגב, רק דבר אחד אחרון, להיכנס למקום ולעשות ככה. כן, זה מושך תשומת לב, תקשיב, אני... הקופאיות בסופר אצלנו במושב. פולחים כולם אין, אבל זה כן, זה עושה את זה. אתה היית דניאל שולדנפריי. ואני מתכוון להישאר כזה. תישאר, אני רון, אתר ג'ירפה שנינו, אתר ג'ירפה עד לסתירה הבאה. כן. ביי.